אנחנו בקפה, שותים קפה, מיץ, תה, קצת בירה, והעיקר מדברים. וכל הזמן הפני זונות לא מפסיקים לעבור לנו בויטרינה. האף למעלה. ומאיפה שהם מגיעים למעלה, משם הם לא אגים לך. נבלות. המדינה מטונפת, מושקה. איזה כן, הם מסדנת, תבקש סליחה. מישהו צריך לנקות איזה זוות. פי, חתיכת מניאק. זה מלחמה. מלחמה נגד מי? נגד השכנה המטומטמת שלך? נגד מי ששכח איך קמה המדינה הזאת. פישרים קטנים. בפעם הבאה שאני רואה אותך, אני הורג אותה. אפרים, מה עשית? רגע, מה אתה חושב שאתה עושה? תעצור! אמא שלי נדרסה כאן אתמול. תמרה מתה. פעם קראו לה תמרה. מושקה יודע? לא. אתה לא סיפרת לי? 60 שנה אני כבר שומע את זה! לא התחתנת בגלל תמרה. אולי רצתה לפגוש מישהו שהכיר הפעם. תמרה, אותי או אותו? אתכם. תזהר, אני פיין. הוא אבא שלי. שכבת איתה? אתה לא גבר. למה אני לא גבר? למה אתה מסתובב עם אקדח, אפרים? זה להגנה עצמית. נהיה מסוכן.